וזה מבט לכיוון הבמה מהאולם. תראו איזה יופי המשולשים האלה ופתחי התאורה, בעצם זה לא פתחי תאורה, זה פתחי עברור מהתקרה. וגם כאן אני מתכוונת להעלות סרטון של אורות באורות בערוץ היוטיוב שלי. לא רואים את זה כאן, את התאורה. בעצם אפשר לראות, הנה תסתכלו איך האור פוגע ברצפה. וכמובן זו הרצפה המקורית של הקולנוע. צבעה מין אדום בורדו כזה, למרות שקצת קשה לראות. אולי אני אראה לכם עכשיו, רגע. אני לא יודעת אם אפשר לראות, בכל אופן זה פחות או יותר צבע הרצפה, הוא כמובן מלא באבק. אלה הכיסאות שהושארו. כאן הפתחים, גם פתחי עברור. לפי, אני לא זוכר את האדריכל הצרפתי, קורבוזיה אם אני לא טועה, אבל יכול להיות שאני טועה. אז אל תתפסו אותי במילה. ומפנים מכאן מלא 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 לשלשת של ציפורים של יונים. ועכשיו אמר לי אימן, הקבלן שעושה כאן את הניקיון, אמר לי שהוא יסגור את הפתחים האלה, שיש כאלה שהרשת שלהם נפלה או משהו כזה, אז הוא מתכוון היום לשים במה שיש, אם יש לו, מה שיש את הרשתות, לשים אותם במקום, ואם אין, פשוט לחסום את זה כדי שציפורים לא יוכלו להיכנס לכאן, ציפורים יונים בעיקר. זה פתח יציאה מהקולנוע, היו שם מדרגות. לא ברור לי למה הורידו אותם. ובכל מקרה, ב-2013, כשצילמתי לראשונה את הקולנוע, או באחד הצילומים שלי, יש מדרגות. היציאה התחתונה כאן סגורה, נעולה, חסומה. אני מקווה שיפתחו אותה כשיפתחו את הקולנוע, או שלא יודעת מה, שיעשו שם משהו. פתח היציאה הזה עדיין נמצא עם השערים, אני חושב, את המקוריים של הקולנוע. גם כאן היה פתח יציאה עם מדרגות שמשום מה רעש